טוב, היי ראיה, איזה כיף לארח אותך כאן בשרשרת נשים, ואני במיוחד שמחה לארח מישהי שבעצם מאוד קרוב לליבי, הסיפור הזה של לעבור כמה גלגולים באותו גלגול. וזה פשוט תענוג לשמוע עוד מישהי שעברה חוויות דומות ומאוד משמעותיות. ואנחנו היום נשמע על ראיה שהכרתי אותה לפני כמה שנים במרכז שלה בירושלים, היום היא ביפו. שבאמת עושה דברים נפלאים, ותספר לנו על השינוי הגדול שהיא עשתה בחיים, כמה שינויים שהיא עשתה בחיים, לכן אני מתארת את זה כעוד גלגולים בתוך הגלגול הזה. וכמובן על איך היא הגיעה לשיטה המופלאה הזאת, שבאמת כל פעם אני מתפעלת ממנה מחדש, האופונופונו. אז בואי נשמע, ראיה. אז קודם כל תודה, נירה, שאת כאן עבורי, ואני שמחה להיות כאן על ההזדמנות. אז נעים להכיר, שמי ראיה כהן, אה, ויש לי איזשהו סיפור חיים שהתחיל לפני 25 שנה. היום, לפני שאני אדבר על עצמי, אני רוצה לשתף אתכם בשיטה הפשוטה והנפלאה שהיא חוללה מהפך בחיים שלי, ולא רק בחיים שלי, היא עזרה למאות אנשים להבריא את החיים שלהם, גם ברמה הפיזית, רגשית, מנטלית. והיום אתם תוכלו לגלות כלי עוצמתי שיכול לעזור לכם לשחרר את העבר, ללמוד לסלוח, לאהוב, ללמוד להודות ולקחת אחריות על החיים כדי שהחיים שלנו יהיו יותר שלווים, יותר בריאים ויותר אוהבים. אז לפני שנצלול לתוך השיטה, אני רוצה לומר כמה מילים על המסע שלי ומה קרה, איך נירה אמרה, כמה גלגולים. אז נכון, כמה גלגולים. הסיפור שלי התחיל מזה שמאז ומתמיד, אני, כל זמן שאני מכירה את עצמי, היו לי כאבי גב, שהם היו הולכים וחוזרים. זה היה מאוד חלק מהחיים שלי, מאז שהייתי צעירה, ובאיזשהו שלב זה החמיר, והייתי צריכה לעבור ניתוח, והניתוח שלי לא הצליח, ורצו לנתח אותי שוב אחרי 3 חודשים. ואני חושבת שאם היה לי את הידע והחוכמה שיש לי היום, אולי הייתי נמנעת בכלל מהניתוח הזה. לניתוח שני לא הלכתי כמובן. מצד שני, בזכות הניתוח הזה שלא הצליח, היום אני פה. ובעצם אני מאמינה שליקום יש את הדרך לאותת לנו כשאנחנו לא נמצאים בכיוון הנכון. מה שקרה שלפני הניתוח עבדתי כמנהלת כספים וכוח אדם, ותמיד הרגשתי שמשהו חסר לי, ולא ידעתי לשים את זה על האצבע, ותמיד הייתי שואלת את עצמי, מה אני רוצה להיות כשאני אהיה גדולה? מה אני רוצה לעשות כשאני אהיה גדולה? ולא קיבלתי תשובה, או שלא הייתי מודעת לתשובה, כי הגוף תמיד מאותת לנו, אם אנחנו יודעים להקשיב לו. היום אני יודעת את זה בדיעבד. ואחרי הניתוח הייתי באובדן כושר עבודה של 100%. זאת אומרת, לא יכולתי לעשות כלום. וזה מאוד תסכל אותי. אחרי חצי שנה בערך הגעתי לאיזשהו מטפל, נקרא לו מטפל הוליסטי, שעובד גם על הגוף, גם על הנפש, גם על הרוח. והבנתי שקורה שם משהו, היה שם איזשהו קסם, שהכאבים שלי חלפו אחרי 2-3 טיפולים, ועולם חדש נפתח. פתאום משהו אחר נכנס, נפתחה לי גם העין השלישית, התחלתי לראות דברים, להרגיש דברים. הבנתי שיש קשר מאוד חזק בין הגוף לבין הנפש, ומה שלא הייתי מודעת אליו קודם, ושכוח הריפוי בעצם הוא טמון בכל אחד מאיתנו. החיים שלי השתנו מקצה לקצה. התחלתי לחוות הגשמה, הלכתי ללמוד, העמקתי בכל מיני שיטות ריפוי, ומהר מאוד הבנתי שזהו, זה מה שאני רוצה לעשות בחיים שלי. השאלות האלה ששאלתי ושאלתי ושאלתי ולא קיבלתי תשובה, או אולי היו שם תשובות אבל לא ראיתי אותן, בסופו של דבר הבנתי שזה מה שאני רוצה, לעזור לאנשים לרפא את עצמם, ללוות אותם. לימים אפילו גם הייתי כבר, למדתי במכללת רידמן, וגם הייתי שם מרצה, פתחתי אז בירושלים מרכז
טיפולים וסדנאות, ואני מלמדת שיטות ריפוי, וביניהם את השיטה שאני הולכת עכשיו לדבר עליה, והיא נקראת הואופונופונו. ה' ו' א' ו', הואופונופונו. הואופונופונו זו שיטה עתיקה, שיטת ריפוי שהמקור שלה בהוואי העתיקה, והפירוש המילולי של הואופונופונו זה בואו נשחרר את מטעני העבר. לכולנו יש מטענים שנמצאים בזיכרון, וחלקם לא נמצאים בזיכרון, חלקם שלנו, חלקם של אבות אבותינו, ובעצם כל מה שנמצא בזיכרון שלנו